מה, אני לוחץ בתוך ה... זה? כן, כן, קח, תחתור, זה שלך. לא, זה נראה כאילו, אבל אני בתוך הגז. לא משנה, אתה בא... יש פה אנשים, יהרגו אותי תוך שנייה. וואו, וואו, וואו. ברור, נו, וואו, ברור שהרגו אותי. זריז. יאללה, תתחבא. בדיוק. מה זה הכוונת הזאת, ריבו? טרמית. למרות שאני לא טוען, אם אני... יש פה מישהו. כן. איך אני מלתי? איך הייתה שאני פה מסתיים? איי, אמרת עליי מצחוק. איך הייתה שאני פה? שלח אותו איך הביאו, כי ראיתי את החבר שלו מצד שמאל. כבר קפץ לי למשאית. שרמוטות. יאללה בוא חי. וואי איזה צריכה עוד אתה. רגע אני הולך להביא לשתות. איזה...